כמה מכם אמרו לעצמם, אני חייב להתחיל להתאמן, אבל מחר. גם אני בעוונותיי הרבים עשיתי את זה. כדי לעזור לאנשים כמוני, ניסינו במחקר שדה לבנות הרגל של פעילות גופנית לאנשים שלא מתאמנים, ומעוניינים להתאמן בעזרת תמריצים כספיים. במחקרים קודמים, זמן קצר לאחר שהתמריצים הופסקו, המשתתפים הפסיקו להתאמן גם כן. הרעיון שלנו היה, זה שאם ניתן את התמריצים הכספיים בצורה שונה, המשתתפים ימשיכו להתאמן בטווח הרחוק, גם לאחר שהתמריצים יופסקו. בחרנו לבנות הרגל של פעילות גופנית, מכיוון שחוסר פעילות גופנית הוא עול בריאותי, ומהווה את גורם המוות מספר 4 בעולם, ועול כלכלי של כ-$68 מיליארד בשנה. אבל קודם כל, למה שאדם בכלל יחליט ללכת ולהתאמן? אדם יחליט להתאמן אם התועלת שלו מהאימון, כמו בריאות וחיטוב, גדולה מעלות האימון, כמו שרירים כואבים והפסד זמן פנוי. לקחנו למחקר רק אנשים שלא מתאמנים ומעוניינים להתאמן, והשתמשנו בתמריצים הכספיים כדי להעלות את התועלת שלהם מהאימון, כדי שתעלה על העלות. במצב הזה, המשתתפים באמת יחליטו ללכת להתאמן. מכיוון שהמשתתפים ילכו להתאמן כאשר הם יקבלו תמריצים כספיים, הם יוכלו לבנות הרגל. בניית הרגלים זהו תהליך שבו לאחר שאתה מבצע פעולה מסוימת מספר פעמים, התועלת ממנה עולה. ובמקרה שלנו, המשתתפים יבנו הרגל, התועלת מהאימון תעלה, והפער ההתחלתי בין העלות לתועלת ייסגר. בנקודה הזאת אנחנו נוכל להוציא את התמריצים הכספיים, ועדיין, התועלת מהאימון תהיה גדולה מהעלות שלו. אבל יש גם איזה קאץ'. התמריצים הכספיים יכולים לגרום לדחיקה של המוטיבציה הפנימית להתנהגות שאנחנו מנסים לעודד, ואיתה לירידה בתועלת. זה יכול לקרות בגלל שאנשים לא אוהבים לעשות בחינם את מה שבעבר הם קיבלו עליו תשלום. פה בעצם הבעיה שאנחנו מנסים לפתור. מצד אחד, אנחנו צריכים את התמריצים הכספיים בשביל לבנות את ההרגל. מהצד השני, אנחנו צריכים להשתמש בהם בצורה שלא תדחוק לנו את המוטיבציה הפנימית, כדי שהמשתתפים ימשיכו להתאמן בטווח הרחוק. ככלכלנים התנהגותיים, חשבנו שהדרך הטובה ביותר לפתור את הבעיה הזאת היא בעזרת תמריץ בלתי סדיר. מצד אחד מדובר על תמריץ, ככה שהוא יגרום לאנשים להתחיל ללכת והם יוכלו לבנות את ההרגל. מן הצד השני, האופי הבלתי סדיר של התמריץ אומר שאנשים לא יקבלו תמריץ כל פעם שהם מתאמנים, מה שיחליש את האסוציאציה בין האימון לקבלת כספים, והמשתתפים יתרגלו להתאמן גם בלי לקבל כסף. כל זה יגרום לכך שהמוטיבציה הפנימית תרד בפחות או לא תרד כלל, ואיתה התועלת. במסגרת המחקר עקבנו אחרי מעל ל-200 סטודנטים במשך כשנה וחצי. כל המשתתפים קיבלו מאיתנו מנוי למכון הכושר באוניברסיטה, וחלקם קיבלו בנוסף תמריץ כספי בגובה ממוצע של 20 ש"ח לאימון במשך החודשיים הראשונים. הייתם צריכים לראות את הפנים שלהם שהם הבינו שמקבלים גם תמריץ כספי להתאמן, גם מנוי חינם לחדר כושר, פרייסלס. המשתתפים חולקו ל4 קבוצות, וכל קבוצה קיבלה תמריץ כספי שונה במהלך החודשיים הראשונים. קבוצת הבקרה קיבלה רק מנוי לחדר הכושר ולא קיבלה תמריץ כספי. הקבוצה השנייה קיבלה תמריץ כספי על כל ביקור במכון. הקבוצה השלישית הייתה צריכה כל פעם להתאמן פעם אחת יותר כדי לקבל את התמריץ הכספי הבא, שערכו עלה בהתאם. אבל בואו נדבר על הקבוצה עם התוצאות הכי מעניינות. קבוצת התמריץ האקראי. למשתתפים בקבוצה הזאת הוגרל מספר ביקור בין 1 ל-4 שהם לא ידעו עליו, ובמספר הביקור שהוגרל הם קיבלו את התמריץ הכספי, ואז הוגרל להם מספר חדש. בתקופה המתומרצת, המשתתפים בקבוצה הזאת התאמנו פחות משתי הקבוצות המתומרצות האחרות, אבל לאחר שהתמריצים הופסקו, המשתתפים בקבוצת התמריץ האקראי התאמנו יותר מכל שאר הקבוצות האחרות, גם במעקבים של כשנה ושנה וחצי מתחילת המחקר. בעצם ניתן לראות שהמשתתפים בקבוצת התמריץ האקראי הצליחו לבנות את ההרגל, לנטרל את הדחיקה במוטיבציה הפנימית, ולשמר את ההתנהגות בטווח הרחוק. אז ראינו שתמריצים בלתי סדירים עובדים טוב יותר בטווח הרחוק,
והם מתאימים יותר לבניית הרגלים חיוביים כמו פעילות גופנית. אבל הרגלים חיוביים זה לא רק ספורט. אנחנו מאמינים שסוג התמריץ שמצאנו מתאים ליצירת הרגלים חיוביים נוספים, כמו 8 שעות שינה וקריאת ספרים. מבנה התמריץ הכספי המדויק שהצענו הוא אולי לא אופטימלי לעידוד כל התנהגות, אבל הוא תחילת הדרך למציאת תמריצים נוספים ליצירת הרגלים חיוביים, שייצרו לכולנו חיים טובים יותר.